שלום לכולם, שמי אגר ואני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. אז כמה דברים לפני שנתחיל. מאחר ואנחנו בוובינר ואני מדברת ברצף, אז אתם מוזמנים לשאול שאלות ב-Q&A ואני אתייחס לשאלות בסוף הוובינר. הוובינר מוקלט ויעלה לאתר של סיסטמטיקס בימים הקרובים. קישור למצגת ניתן למצוא בצ'אט, אז אתם מוזמנים להוריד אותה, וגם לדמו שאציג לכם במהלך הוובינר יש קישור בסוף המצגת, כדי שתוכלו להתנסות גם בעצמכם. אז היום אנחנו נדבר על עיבוד דאטה לתוך המטלאב. אנחנו נתחיל בדברים יותר בסיסיים, כמו הסבר על טבלאות ולמה זה טוב. אמשיך ואציג לכם כלי המשמש אותנו במשיכת קבצים לתוך מטלאב. לאחר מכן אפרט על הדרכים למשוך דאטה בעזרת פונקציות בסיסיות, ולבסוף אדבר על מה עושים ואיך מביאים למטלאב כשמדובר בהמון המון דאטה. אז מטלאב זוהי סביבה עם סוגי דאטה רבים, שונים ומגוונים, ואנחנו יכולים לייבא מקבצים שונים לתוך מטלאב ולשמור את אותו קובץ בסוג שונה של דאטה. אחד מהדאטה השימושיים ביותר שאני רוצה להציג בפניכם זה הטבלאות, שנכנסו אלינו מזמן אי שם בגרסת ה-2013B. אך אני יודעת שיש אנשים שלא מכירים את סוג הדאטה הזה, לכן חשוב לי להסביר עליו. אז טבלאות, זה דאטה טייפ בעל יכולות מגוונות ורבות במטלאב. כאשר כל עמודה מכילה אותו סוג דאטה, וכל שורה מכילה תצפית שונה. היתרון הגדול בסוג כזה של משתנה, זה שעמודות שונות יכולות להכיל דאטה שונה. עבור דאטה שמסודר בצורה כזאת, ייתכן ותרצו לתת שם לכל עמודה, ואינדקס לכל שורה. אז משתנה מסוג זה תומך במתן כותרות. הטבלה נותנת בענה לבעיה נפוצה. הדאטה שלכם מגוון ולא מכיל סוג אחד של משתנה. כלומר, ייתכן וקיימת עמודה של מחוזות, עמודה של מספרים נומריים, ועמודה של משתנים קטגוריאליים. אז הטבלה נותנת מענה לכל זה. אז אחרי שהכרנו את משתנה הטבלה, בואו נראה איך אנחנו יכולים לייבא קבצים לתוך מטלאב בצורה פשוטה ואינטראקטיבית, המאפשרת לנו לקבוע את סוג הדאטה אותו אנחנו מייבאים, מטריצה, טבלה, תא וכו. בנוסף, יש שם כמה פיצ'רים נחמדים ונוספים המקלים בעת משיכת הדאטה. אז קודם כל, נסתכל על הקובץ אותו אנחנו רוצים לייבא. זה קובץ טקסט, כאשר מה שמפריד בין פרמטר לפרמטר זה הפסיקים. עכשיו נפתח אותו במטלאב על ידי כלי ה-Import Tool. וכעת אנחנו רואים שבצורה אוטומטית הוא מיובא לנו בתור טבלה. עכשיו, מה שמפריד בין עמודה לעמודה זה אותם הפסיקים שראינו קודם לכן. כאשר בלחצן הזה אנחנו יכולים לשלוט על מה יהיה המפריד שלנו, ויכולים לשנות את זה בהתאם למה שנרצה. אנחנו גם יכולים לייצר מפריד משלנו. אז איך אנחנו מייבאים לא את כל הטבלה, אלא רק חלק מהטבלה? אז אנחנו יכולים ללחוץ על קונטרול במקלדת ולגרור את העכבר, ובצורה כזאת לבחור את העמודות הרצויות. עוד אנחנו יכולים לעשות זה לבחור את ה-output type, איזה data type אנחנו נרצה לייבא, אם זה טבלה, אם זה מטריצה וכו'. אז במידה ונבחר בסוג של מטריצה לצורך העניין, נראה שחלק מהשורות נצבעות לנו, חלק מהפרמטרים נצבעים לנו בכחול וחלק בצהוב, כאשר מה שנצבע בצהוב זה אותם סטרינגים שלא נתמכים בדאטה טייפ מסוג נומרי, ולכן קיימת לנו אפשרות לכפתור replace. כאשר אנחנו מחליפים את אותו דאטה לא נתמך במה שכתוב לי פה. אז במקרה הזה הדאטה הזה מוחלף בנאן, ואנחנו יכולים כמובן להחליף את הנן הזה למה שנרצה, נגיד לאפסים, וככה אותו דאטה יוחלף לאפסים. כאשר אנחנו רוצים לייבא את הדאטה לתוך מטלאב, אנחנו לוחצים על Import Selection, ובצורה כזו הדאטה מיובא לתוך מטלאב בצורת מטריצה, כפי שאמרנו. עכשיו אנחנו רואים שכל הדאטה שאינו נתמך נראה כאפסים. במידה ואנחנו רוצים להפוך את אותו דאטה לקוד כדי לבצע אוטומציה לתהליך. אז אנחנו יכולים ללחוץ פה על החץ, ללחוץ על Generate Live Script או Generate Script או Generate Function. בואו נראה את זה קורה. כאשר אני יוצרת סקריפט מאותו Import Tool,
בצורה כזאת אני מקבלת סקריפט מאוד קרי, מהרות, ואני רואה שאני יכולה למשוך את הדאטה על ידי read table, ואחר כך, מאחר והפכתי את זה למצריצה, table to array מיושמת. אז בואו נחזור למצגת. אז במידה ואני רוצה לכתוב קוד בעצמי, ולא להשתמש באימפורט טול, או במידה ואני רוצה לקרוא קבצים שהם לא קבצי טקסט, דוגמה, קבצי אודיו, וידאו, תמונות ועוד, אז ראינו כבר כשיצרנו סקריפט באמצעות האימפורט טול, כי ישנן פונקציות שניתן להשתמש בהן על מנת לבצע את התהליך. נפתח את הדוקומנטציה המופיעה לי פה, ונראה כי יש לנו בדוקומנטציה טבלה, המכילה בצד שמאל את אותו, את אותה תיקייה, את התיקיות הנתמכות במטלאב, ליד זה עמודה המכילה את הסיומות הנתמכות במטלאב, הסבר, וכמובן הפונקציות שמייבאות ומייצאות את אותו דאטה מבלה מטלאב. אז כאשר אני גוללת למטה, אנחנו רואים באמת את כל האפשרויות ואת כל הקבצים, ואנחנו רואים שיש מגוון מאוד רחב של קבצים שמטלאב תומכת ביבוא וייצוא שלהם. אז אני אעשה קצת סדר בנוגע לפונקציות, מה גם שיש לכם את המצגת, אז כמובן תוכלו להיעזר בה בהמשך. אחלק את הקבצים שניתן למשוך במטלאב לפי סוגים והפונקציות הרלוונטיות אליהם. אז הקבוצה הראשונה שאציג היא קבוצת הפונקציות המשתייכות למשיכת טקסט. נעבור עליהם בבריף קצר. אז הפונקציה הראשונה נוגעת לטייבלס, read table, כמו שדיברנו קודם, מושכת טבלאות לתוך המטלאב. הפונקציה השנייה, read timetables, מושכת טבלאות זמן, הכוונה לדאטה שהמשתנים שלו תלויים בציר הזמן. במידה ואתם רוצים להרחיב בנושא טיימטייבל, יש לנו וובינר בנושא שנערך לפני חופשת הפסח, אז אתם מוזמנים לאתר שלנו להסתכל על המידע. פונקציות נוספות שהגיעו אלינו מ-2019A זה ה-read matrix, read var ו-read cells. פונקציה של read matrix מאפשרת לנו לקרוא לתוך מטלאב מטריצות, read cell אותו דבר רק עם cells, ו-read var זו פונקציה שמאפשרת לנו לקרוא לא את כל הדאטה בבת אחת, אלא למשוך רק דאטה רצוי. אנחנו נראה לזה דוגמה. פונקציית הטקסט כן קוראת לפונקציות טקסט לפי פורמטים מסוימים. אז המשפחה הבאה זה משפחת האודיו. אם אנחנו רוצים לקרוא סיגנלים של אודיו לתוך מטלאב, אנחנו נשתמש בפונקציית אודיו ריד. המשפחה הבאה זה משפחת הוידאו. אם אנחנו נרצה לקרוא לוידאו מתוך מטלאב, אנחנו תחילה נשתמש בוידאו רידר. וידאו רידר מייצר לי אובייקט שאיתו אני יכולה להשתמש בעזרת הפונקציה ריד וריד פריים. את האובייקט הזה אני מכניסה לפונקציה ריד וריד פריים, כאשר פונקציה ריד יכולה לקרוא את כל הפריימים, ופונקציה ריד פריים קוראת את הפריים הבא. המשפחה הנוספת זה משפחת התמונות. יש לנו שתי פונקציות רלוונטיות למשפחה הזו, זה האם ריד והטיף. כאשר אם ריד מתייחס להרבה מאוד סיומות, והטיף מתייחס רק לתמונה עם סיומת טיף. במשפחה האחרונה, משהו שהוא פחות סטנדרטי, זה משפחת ה-STL. אז כן, גם קבצי STL אנחנו יכולים למשוך לתוך המטלאב על ידי הפונקציה import geometry. אנחנו עכשיו נראה לזה דוגמה. אז בואו נפתח את המטלאב. אוקיי, אז פתחנו את המטלאב, וקודם כל אני רוצה לדבר איתכם על הסקריפט הבא. אז כפי שאנחנו רואים, זה סקריפט שהוא לא רגיל. הוא מכיל כל מיני הערות ותמונות, וממש מכיל את כל הפלט שלנו בסקריפט עצמו. זה נקרא ה-Live Script. אז כל מי שרוצה לפתוח כזה סקריפט מעצמו, מוזמן להיכנס ללחצן ה-Home, New ו-Live Script, ויש לנו גם סרטון בנושא של Live Script באתר שלנו. אז תחילה אנחנו משתמשים בפונקציית read table על מנת למשוך דאטה לתוך המטלאב. הדאטה שאנחנו מושכים מכיל נתונים פיזיולוגיים על פציינטים שונים. אז אנחנו מקבלים טבלה שנראית ככה, ומה שמגניב ב-Live Script זה שאנחנו יכולים ללחוץ על עמודה בטבלה ולראות כל מיני נתונים על אותה עמודה, לסדר את זה מהגדול הקטן קטן לגדול, וגם לראות בצורה ויזואלית את התוצאות.
שלב הבא שאני רוצה להראות לכם, זה איך אני מושכת שני פרמטרים מסוימים, שתי עמודות מסוימות, לתוך המטלאב, מבלי לקרוא את כל הטבלה. אז אני עושה את זה על ידי פונקציית Detect Import Options, שמה שהיא עושה לי זה מייבט לי את כל האפשרויות שבהן אני יכולה להתעסק עם אותו קובץ. עכשיו מה שאני עושה זה Option.Select Variables Names, ובוחרת רק את העמודות הרצויות. אז כאן אני בוחרת לחץ דיאסטולי ולחץ סיסטולי. ולבסוף קוראת את Read Tables עם אותן Options, ומקבלת את הטבלה רק עם שתי העמודות הרצויות. לבסוף אני יכולה להפעיל את פונקציית Summary על אותה טבלה, ולראות כל מיני נתונים על אותה טבלה. למשל על המין, המדיאן והמקס. עכשיו משהו חשוב זה להדגיש לכם למה טבלה יותר יעילה לעבודה מבחינת זיכרון מאשר סטרקט. אז כאשר אני הופכת את אותה טבלה לסטרקט, ואני משתמשת בפקודת הוז, אני יכולה להסתכל על הזיכרון של הסטרקט. אז אני רואה שהזיכרון של אותו סטרקט זה 115,916 בייטים. כשאני עושה את אותו הדבר על הטייבל, אני רואה שהזיכרון הוא מחצית מהסטרקט, והוא 55,892 בייטים. אז ככה את בעצם מוכיח שמבחינת יעילות הטבלה היא יותר טובה מסטרקטים, ואם אתם יכולים לעבוד עם טבלה, זה מומלץ. פונקציה נוספת שהזכרתי זה ה-read-vars. ה-read-vars יכולה לקרוא לתוך מטלאב רק עמודות מסוימות, וככה לא לקרוא את כל הקובץ למטלאב. לגבי קריאה של וידאו, אז כמו שציינתי קודם, אני בתחילה מייצרת אובייקט על ידי וידאו רידר, שאליו אני מכניסה את אותו וידאו על אותו אני מעוניינת למשוך. לאחר מכן, על ידי פונקציית ה-read frame, אני מכניסה לתוכו את אותו אובייקט, ובצורה כזאת קוראת את הפריים הבא. אם אני רוצה לקרוא את כל הפריימים, אני מכניסה לתוך read את אותו אובייקט, וככה קוראת את כל הפריימים. ולגבי קבצי STL, אז באמת נורא פשוט להביא אותם למטלאב, על ידי פונקציית האימפורט גיאומטרי, שאני מכניסה לתוך המודל וקובץ עם סיומת STL, ובצורה כזאת אני מקבלת את אותו מודל במטלאב, ואני יכולה גם להציג אותו. אוקיי, אז נחזור למצגת. אז לגבי פונקציות של CSV read, DLM read ו-XLS read, אז הרבה משתמשים בפונקציות האלה, אבל הפונקציות האלה הן כבר פחות ממולצות על ידינו, ומה שאנחנו ממליצים זה להחליף את CSV read ו-DLM read בפונקציית ה-read matrix שפותחה ב-2019A, ולהחליף את XLS read ב-read table, read max, matrix או read cell. אז מה שראינו עד כה, מעולה כשמדובר בקבצים שהם קטנים. אבל מה קורה במקרה שיש לנו הרבה מאוד קבצים? אז קודם כל, אם מקור הקבצים הוא מהרשת, נשתמש בפונקציית Web Read. כאשר יש לנו קובץ מט מאוד גדול, ניתן להשתמש במט פייל. הפונקציה מאפשרת גישה למשתנים ושינוי ערכים בקבצי מט, מבלי לטעון אותם לזיכרון. צריכת זיכרון נמוכה יותר מאשר פונקציות load ו-save שעובדות על כל המשתנים בקובץ המט. במקרה שאנחנו עובדים עם big data, אז אנחנו נשתמש בדאטה סטור שקיים כבר מגרסת ה-2014B. אז כשמדובר בקבצים גדולים, בוודאי לא תרצו לטעון אותם לזיכרון. זה לוקח המון זמן והמון מקום וגורם לחוסר יעילות. לכן דאטה סטור זה דרך מעולה לנהל קבצים גדולים במטלאב, זאת מאחר והם רק מצביעים על הדאטה, ואתם יכולים לבחור לאיזה דאטה אתם רוצים לגשת, מה סוג הדאטה ועוד. אז לאחר שמגדירים את הדאטה סטור המצביע לקובץ, נרצה למשוך את הדאטה לתוך המטלאב. אז נעשה זאת על ידי שלוש פונקציות. פונקציית read, שיכולה לקרוא רק לחלק מהדאטה, פונקציית read all, שטוענת את כל הדאטה שאליו מצביע הדאטה סטור לתוך המטלאב, ופונקציית הטול. אז מה זה טול? טול הרי כשמו כן הוא מתאים לדאטה המכיל הרבה מאוד שורות. משתנה הטול הרי מייצג את המידע, אך המידע לא באמת נמצא אצלנו בזיכרון.
לגבי פונקציית הטול, אני ארחיב על זה עוד קצת בהמשך, אבל לפני כן נראה דוגמה של כל מה שקשור לעבודה עם ביג דאטה. אוקיי, אז תחילה אני אציג לכם את המאט פייל. אז אני אזכיר, מאט פייל, אנחנו נשתמש בו כאשר יש לנו מטריצה מאוד גדולה, ונרצה למשוך רק חלק ממנה. אז איך נשתמש בו? אל המאט פייל, אנחנו נכניס את אותו קובץ מאט שאנחנו רוצים לקרוא, ונגדיר לתוכו אופציות, במידה ואנחנו רוצים לכתוב לתוך אותו קובץ, אז אנחנו יכולים להשתמש ב-write-able ו-true. לאחר מכן, אנחנו יכולים לקרוא לתוך התוכן שיש בתוך המאט פייל, מאט פייל נקודה, ואז אנחנו יכולים לבחור את הפרמטר שאותו אנחנו רוצים להביא לתוך המטלאב, ולבחור את העמודות ואת השורות הרלוונטיות. ומה לגבי ה-WebRead שדיברתי עליו קודם? אז אנחנו יכולים באמת על ידי פונקציית ה-WebRead, אליה אנחנו מכניסים את ה-URL, את הכתובת של אותו דאטה שאנחנו רוצים למשוך, לתוך הפונקציה. בואו נראה על איזה דאטה מדובר במקרה שלנו. אז במקרה שלנו, יש לי פה בתוך ה-URL הרבה מאוד קבצי CSV, שבתוך הקבצים יש מידע על כל מיני אירועי טבע שקרו משנת 1980 ועד שנת 2020. אז מה שאני עושה באמת בסקריפט הראשון, זה לוקחת את כל מה שיש לי באותו URL ומייבט אותו, ולאחר מכן מחלצת את שמות הקבצים הרלוונטיים. לאחר מכן, בסקריפט השני, מה שאני עושה, זה שומרת את אותם קבצים ב-Web Save, ובצורה כזאת מייצרת קובץ Storm Data, ששומר לי את כל קבצי ה-CSV, כפי שאני רואה פה, משנת 1980 ועד שנת 2020. אז אני לא אריץ את זה, כי זה מדובר באמת הרבה מאוד זמן, לכן אנחנו לא נריץ את זה, וניגש ישר איך אנחנו בעצם משתמשים במידע הזה. אז על מנת להביא את כל הקבצים האלה לתוך המטלאב, אנחנו נשתמש בדאטה סטור, כאשר לדאטה סטור אנחנו נכניס את המיקום של התיקייה, וכל מיני פרמטרים נוספים, במידה ואנחנו רוצים לקרוא לקבצים בצורה מסוימת, נגיד טקסט טייפ, אנחנו יכולים לקרוא לזה בצורה של סטרינג, ודייטיים טייפ בצורה של טקסט, ועוד ועוד. אז אחרי שיצרנו את דאטה סטור ושמרנו את זה במשתנה מסוג DS, אנחנו יכולים להשתמש בפקודה preview, ובצורה כזאת לראות את הדאטה סטור. אני מזכירה שדאטה סטור זה פוינטר וזה לא הקובץ עצמו. אז לכן אנחנו נשתמש בפקודה preview. לאחר מכן אני עושה כל מיני מניפולציות על אותו דאטה. בתחילה אני שומרת רק את השנים של 2019-2020, לאחר מכן אני משנה את הכותרות של אותו טבלה של דאטה סטור, מאותיות גדולות לאותיות קטנות, מחליפה כמה מילים, וגורמת לכך שפורמטים מסוימים יקראו, שעמודות מסוימות יקראו בפורמטים מסוימים. נגיד עמודה שנייה ושלישית קטגוריאלי ועוד ועוד. מה שמעניין אותי בוובינר הזה זה איך אני באמת קוראת את הדאטה הזה לתוך המטלאב. אז כמו שאמרתי קודם לכן, יש לי שלוש פונקציות שאיתן אני משתמשת. פונקציה read, read all ו-toll. אז פונקציה read מאפשרת לנו לקרוא מספר שורות מוגבל. ההגבלה הזאת זה כמה שאני מחליטה. על ידי ds.readsize אני מחליטה את גודל השורות, את מספר השורות, אותם אני רוצה לקרוא בפעם אחת. לתוך read אני מכניסה את ds. ובצורה כזאת, דאטה 1 כעת יכיל 10,000 שורות כפי שאנחנו רואים פה. אם אנחנו נרצה לקרוא את 10,000 השורות הבאות, אנחנו יכולים לעשות את אותה פעולה ולשמור את זה ב-reach, בדאטה 2, ובצורה כזאת אנחנו קוראים את 10,000 השורות הבאות בתור. במידה ונרצה לקרוא את כל הדאטה, אנחנו יכולים להשתמש בפונקציית read all, ונכניס לתוכה את הדאטה סטור, וכך אנחנו שומרים את כל הדאטה. אם נסתכל פה, נראה שדאטה מכילה 71,289 שורות, מה שהגיוני לנו כשמדובר בשנים 2019-2020. אז לפני שנדבר על הטול הרי, אני רוצה לחזור למצגת ולהסביר לכם קצת מה זה טול הרי מבחינה תיאורטית. אז משתנה הטול הרי מייצג את המידע, אך המידע לא באמת נמצא אצלנו בזיכרון. על הטול הרי ניתן לבצע פעולות, כמו למשל ממוצע או סטיית תקן, אך הביצוע שלהם לא מתקיים עד לשבלב שבו אנחנו משתמשים בפקודה gather. תכף תראו למה אני מתכוונת.
אז תחילה, אנחנו מגדירים את הדאטה סטור, כמו שהגדרנו עכשיו בדמו. לאחר מכן, נגדיר את הדאטה סטור להיות טול. זאת למעשה הדרך מה אנחנו עובדים עם המידע בוורקספייס שלנו. זה איזשהו משתנה שמייצג את המידע עצמו, למרות שהמידע לא באמת קיים בזיכרון. נבצע פעולות על גבי הטול, כאילו המשתנה היה בזיכרון, אבל בפועל הפונקציות לא מופעלות מיד ולא רואים את התוצאות מיד. הפונקציות נאגרות או נכנסות לתור. אז אנחנו רואים שביצענו כאן שתי פעולות, פעולה של מין ופעולה של חישוב דקות, והפעולות האלה לא מתבצעות כרגע. ואז אנחנו קוראים לגאדר פונקציה מיוחדת שמבקשת להפעיל את כל הפונקציות שקראנו להם. הפונקציה עושה אופטימיזציה מאחורי הקלעים, כך שמספר המעברים על הדאטה יהיה מינימלי, ומחזירה את התוצאות של כל הפעולות שביקשנו לבצע. הפונקציה למעשה מבצעת שילוב של כל החישובים עד כמה שאפשר, ומקצרת כך את זמן הריצה. אז כעת נחזור לדוגמה, נפעיל את הטול ונראה מה קורה. אז אנחנו מכניסים לתוך הטול את אותו דאטה סטור שיצרנו, ואנחנו רואים שנוצר משתנה מסוג טול, כך שהמספר השורות הוא M, הוא לא ידוע, כי המשתנה באמת לא נמצא עכשיו בזיכרון, ו-13 עמודות. אנחנו מחשבים כל מיני פרמטרים שאנחנו רוצים לדעת על אותם אירועי טבע. נגיד את משך הזמן של אירועי הטבע, או את כל הנזק שנוצר בעקבותם, ואת הפונקציות אנחנו מכניסים לתוך הפונקציה gather. בצורה כזאת היא עושה אופטימיזציה של כל התהליך, עוברת על הדאטה מספר מינימלי של פעמים, ויוצרת לי שני פרמטרים של duration ו-total damage בתוך ה-workspace מסוג טול. אז עברנו באמת הרבה מאוד דברים בוובינר הזה, ואני רוצה לסכם. תחילה הסברתי לכם מה זה טבלה ולמה זה טוב, ולמה כדאי להשתמש. אז אני באמת ממליצה, כל מי שיכול לעבוד עם טבלאות, תעבדו עם טבלאות, זה באמת מייעל את התהליך. לאחר מכן הסברתי לכם על ה-import tool, והראיתי לכם את השימוש בו בצורה אינטראקטיבית. אחר כך הראיתי לכם את הדוקומנטציה ואת כל הפונקציות הנתמכות על ידי MATLAB, אז ראינו שקיימות הרבה מאוד פונקציות, ואת כל המידע אתם באמת יכולים למצוא בדוקומנטציה של MATWORKS. ולבסוף, ראינו את העבודה עם ביג דאטה. אז באמת, כל מי שעובד עם ביג דאטה, כעת יודע שהמטלאב תומך בעבודה עם ביג דאטה על ידי יצירת דאטה סטורס, ויש פונקציות ייעודיות למשיכת הדאטה אל תוך ה-WORKSPACE. אז מי שרוצה לדעת עוד, אז כמובן יש את האתר של MATWORKS, אתר מאוד מומלץ ושופע, יש שם הרבה מאוד מידע, גם דוקומנטציה, גם דוגמאות, גם וידאוים, אני מאוד ממליצה. בנוסף, יש את הבלוג שלנו, יש שם פוסטים רבים שאנחנו מעדכנים כל הזמן, אז אתם מוזמנים לבוא ולקרוא. לגבי וובינארים הבאים, אז הוובינאר הזה הוא אחד מתוך סדרה של וובינארים שמועברים מדי יום, אז אתם מוזמנים באמת להירשם ולצפות בוובינארים הבאים שלנו. גם למטוורקס יש וובינרים שמתקיימים, אז אתם מוזמנים גם כן להירשם ולצפות, והכל כמובן חינמי. לגבי תמיכה, אז אנחנו כמובן נותנים תמיכה למי שבהחזקה אצלנו, אתם מוזמנים לפנות אלינו במספר הזה, או באתר ולפתוח קריאת שירות. לגבי כל הדמויים וכל מה שהראיתי לכם היום, אז זה נמצא בקישור הבא, אתם מוזמנים להוריד ולהתנסות בעצמכם. תודה רבה.